חיפשתי את שאהבה נפשי, ושלא אפחד להיות לבד. כנראה חיפשתי כוחות להכין לעצמי ארוחת בוקר במקום 3 כוסות קפה, 2 ג'ונטים ובזבוז זמן אחד. כשהלכתי לאיבוד חיפשתי רק תשובות. חקרתי וחקרתי, נגמרו לי הכוחות. ובסוף כמעט הגעתי, עפתי לאחור. נפלתי למרדף, אחרי אושר שפעם הבטיחו לי. פעם כשהייתי ילדה כזאת בלי מחשבות וחרדות. אז ויתרתי על צבא ועל הרבה שנים לפני, וחזרתי בדרמטיות, לחיים בלי עבודות. הפסקתי לשאול, אבל לא הפסקתי לדבר. התחלתי קצת לחפור. סליחה שאני מדברת בעיקר על עצמי, קשה לי לסתום לפעמים. וללכת לאיבוד, בהרבה רגעים הפך אותי למי שאני. ובזכות העובדה הזאת השתנתה לי החשיבה. סליחה על החפירה, אבל תודה על ההקשבה.